מעביר חבלי שינה מעיניי ותנומה מעפעפי. אנחנו אומרים את זה גם על מנהגו של עולם, גם אדם שלא ישן בלילה, אדם שהיה עיר כל הלילה, כמו בליל שבועות, ליל שענה רבה, בא בבוקר, המעביר חבלי שינה מעיניי. ראית איך אדם נראה אחרי ליל שענה רבה, כולם מתנדנד, העיניים שלו מרוטות, צריך להגיד המפיל חבלי שינה על עיניי, אומר המעביר חבלי שינה מעיניי. למה? המנהגו של העולם. רוב העולם ישנים. ואתה לא אומר מעביר חבלי שינה מעינינו, לא משנה, זה הנוסח של הברכה. גם פה, הנוסח, תקנו אותו בלשון פרטי, אנחנו חלק מעם ישראל. אתה בוכה, זה כמו אני בוכה, זה גם דמעתי, זה דמעות של כלל ישראל. אבל מעיקר הדין, היה צריך לבכות בסליחות. אז איך יעלה על הדעת? אדם יבוא ועושה מוזיקה, במקום שיקשיבו למילים, ישימו לב מה אומרים במילים, שיבוא לידי בכי, מתחילים להתעסק בכלי נגינה ודברים אחרים. בפרט שהתחילו גם כן לשנות את הנוסח, את המנגינות. תמיד ידענו, המנגינות זה המנגינות של הסליחות. הרב בילקוט יוסף, מרן הראשון לציון שיחיה, הוא כותב, מזהיר על זה, לא לשנות את המנגינות של הסליחות. התחילים להכניס כל מיני מנגינות של עבדולאב, של דעמה, של כל מיני אנשים חדשים גם ישנים, שירי עגבים, שירי ערבים, מכניסים את זה בתוך הסליחות. בקושי תראו הפוסקים להכניס את זה בתפילה, הרב חווי דעת, כולם יודעים, הרב כותב שם תשובה, מביא מחלוקת בדבר הזה. המסקנה של הרב, שמיות טוב, לא לקחת שירים של חילונים שהם חדשים, שהם מפורסמים. למה? אתה אומר קדיש, אתה אומר קדושה, ואדם חושב על המילים המקוריות. תיקח מילים שכבר אבד זכרם, יש כל מיני שירים יפים שלנו הספרדים, שלקחו לחנים של ערבים, ועכשיו שרים אותם, שרים אל גליל אל גליל. מי יודע שפעם זה היה ג'מיל יא ג'מיל, יודעים אל גליל אל גליל, זה מה שמכירים כולם, אז זה בסדר. אבל אם זה שירים חדשים של חילונים ואתה מכניס אותם לתפילה, הרב אומר מי טוב אל תקרא רע, לא לעשות דבר כזה. זה בתפילה רגילה של שבת, של יום טוב, שיש מצווה לשמוח, עושים כל שבת מקם אחר, מנגינות מיוחדות, אבל בסליחות, הסליחות נועדו להיות לשבר את הלב, לא בשביל לעשות כל מיני מנגינות חדשות. אפילו בראש השנה, שזה יום טוב, כמו שהרמב"ם כותב, פרק א' ופרק ו' מלכות יום טוב, במצווה לאכול, לשתות, לשמוח בראש השנה, כמו שמרן כותב גם כן בסימן תקצ"ז, כותב מרן עליו השלום ביביע עומר חלק ט', אומר המנגינות של התפילה, של הקדיש, של הקדושה, של נשמת כל חי, של כל הימים הנוראים, צריך לעשות אותם בניגון של הפיוטים של הסליחות, הפיוטים של הימים נוראים, לא מנגינות. אדם מתחיל עכשיו להגיד כל מיני ויעבור, מנגינה לילה, לילה, שמחה כולה גדולה לילה. אז איזה טעם יהיה לסליחות האלה? הסליחות צריכות כשמם כן הוא, סליחות, זה לא שירות ולא זמירות ולא צעקות. בפרט כשמביאים כלי שיר, יש בזה עוד עוון. מרן השולחן ערוך כותב, כמו שהגמרא אומרת בשני מקומות, שביטלו את כלי שיר מאז שחרב בית המקדש. כל מה שאנחנו מקילים במשך השנה לשמוע כלי שיר, זה אחד מהשתיים, או בסעודת מצווה, או כאשר זה שירות ותשבחות, כמו שמרן כותב בסימן תק"ס, שנהגו לומר כלי שיר, שורר בכלי שיר, כאשר זה תשבחות והודעות להשם יתברך, זיכרון חסדיו של השם יתברך, אבל סליחות זה תשבחות, זה לא תשבחות. ברשות מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, עטרת תפארת ישראל, רבם של כל ישראל, מרן הראשון לציון שליט"א. אנחנו דיברנו ברשות הרב בעניין הסליחות שצריכות להיאמר בנחת, בהכנעה, בבכי. הרב חידה כותב ביורה דעה בשיעורי ברכה בסימן שצדיק ד', מי שלא יכול לומר את התפילות של ימים נוראים בבכי ממש, לכל הפחות יגיד את זה בקול של בכי, שנאמר כי שמע השם קול בכי. לכן הזכרנו גם מה שהרב כותב בילקוט יוסף, לא להכניס לחנים חדשים בסליחות, כיוון שהסליחות, הייחודיות שלהם שמעוררות את האדם לרגש,
זה רק בדבר הזה. גם מרן עליו השלום שהנהיג אליך השם, שעושים את זה בכמה לחנים. כל הלחנים כולם זה לחנים של הסליחות, פיוטים של ימים הנוראים. אבל כשמכניסים כל מיני שירים שמחים, אנשים יכולים לחשוב שזה מופע של שירה וזמרה, וכל הכוונה הולכת לאיבוד. בפרט, אם עושים כלי שיר בבית הכנסת, אפילו בתפילה במשך השנה, אני דיברתי על זה עם מרן שיחיה כמה פעמים, ואמר לי שצריך להקפיד על זה, שלא לעשות. לאחרונה התחילו, וזה כתוב אגב באלקוט יוסף, מי שיראה בהלכות קריאת התורה, לפני יותר מ-30 שנה כבר, רב כתב בזמנו, שלא לעשות תפילה, היום התחילו לעשות מודה חדשה, כשיש בר מצווה או ראש חודש, מביאים כל מיני דרבוקות, כל מיני כלים, פעם התחילו רק עם קלידן, יום שישי בא מישהו הראה לי בטלפון שלו, תזמורת שלמה, יש קלידן, יש כינור, יש דרבוקה, עוד מעט לא יראו את ארון הקודש, מרוב שיש שם תזמורת פילהרמונית, שם העמידו, וככה התפילה. החתם סופר מסביר, אומר זה מה שאומר הפסוק, שם ישבנו, גם בכינו, בזוכרנו את ציון. אומר שם ישבנו, מה זה שם ישבנו? אפילו ששם אנחנו כבר ישבנו, היה לנו מקום טוב לשבת, אבל גם בכינו. עדיין לא עשינו שירים בתפילה. למה? בזוכרנו את ציון. לא רצינו לשכוח בתוך בית מקדש מעט, שהוא כנגד בית המקדש, את זיכרון בית המקדש. אם אתה עושה תפילה כנגד הקורבנות, אתה עושה שירים, גם כן עם כלי נגינה, במהלך התפילה, אז הנה, ברוך השם, לא חסר בית המקדש, לא נורא שיתעכב בית המקדש עוד קצת, חס ושלום. לכן החתם סופר כתב על זה בחריפות. גם הרב רבי חיים פלאג'י בשותף חיים כתב נגד זה, אומר לא ראינו את המנהג הזה, ככה הלשון שלו פחות או יותר, שלא עשו אותו אף אחד מהתנאים ולא המאורעים, לא בבבלי ולא בירושלמי, לא הספוראים ולא הגאונים, לא הראשונים ולא האחרונים, לא בזוהר הקדוש ולא אף אחד מכתבי המקובלים. ואם אף אחד לא עשה את זה, למה צריך עכשיו בדור לחדש דבר כזה שלא סערו אבותינו? תמיד מרן הראשון לציון שיחיה מכוון אותנו בדברים האלה שהם לא מפורשים ממש בפוסקים הראשונים, צאי לך בעקבי הצאן ורעית גידיותייך. תראה מה גדולי ישראל נוהגים ותנהוג אחריהם. כשאתה בא לחדש איזה דבר, אתה עלול לעשות דבר שהוא גם כן נגד גדולי ישראל וגם כן נגד הדין. גם הרב קוק, עליו השלום, הרב אברהם יצחק הכהן קוק, בספר אורח משפט, שאלות ותשובות אורח משפט, גם כותב אותו דבר, אומר אין הבדל בין אשכנזים, ספרדים, כולם צריכים להקפיד שלא להביא כלי נגינה בבית הכנסת בשעת התפילה, זה לא בסליחות, אפילו בתפילה רגילה. למה? זה גם הרב אמר לי את זה לאחרונה, היום אנחנו צריכים להיזהר יותר שלא לחכות את מנהגי הרפורמים. מרן עליו השלום ביביע עומר כותב על עניין הבמה של בית הכנסת, אומר אפילו שאין כל כך הכרח להעמיד את הבימה דווקא באמצע או מקום אחר, אבל בזמננו שהרפורמים מנסים לאכול בכל פה, לנגוס בחומת היהדות, אנחנו צריכים מאוד להיזהר לא לחכות אותם. כמה מרן שיהיה נלחם בזמנו ועד היום על הכותל שלא ייתנו להם שום דריסת רגל. למה? כי הם מנסים לקבל הכרה. לצערנו יש כמה דברים במועצות דתיות וכמה דברים שהם הצליחו לקבל הכרה. אם תכניס עכשיו גם כן כלי נגינה לתפילות, אז עלול חס ושלום גם כן לתת להם כמו הכרה, כי זה בא מהם, ואז אחריתם ישורנו. אבל בסליחות, על אחת כמה וכמה שצריך להיזהר, שלא להפוך את הסליחות לדברים ששירה וזמרה, וכל הטעם של הסליחות ילך לאיבוד. יהי רצון שנזכה כולנו ללכת לאורו של מרן עוד רבות בשנים, עד ביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן.